מאוקראינה לטורקיה, מחר הסיבוב השני בבחירות לנשיאות. ארדואן, שהגיע כמעט ל-50% בסיבוב הראשון, מצפה הפעם לנצח. יש לו רק יריב אחד, ואנחנו אומרים בוקר טוב ושבת שלום לדוקטור איתן חי כהן ינרוג'ק. בוקר טוב לך, דוקטור כהן. בוקר טוב ושבת שלום. שבת שלום. איך זה נראה לקראת מחר? אני לא חושב שאנחנו מספידים את ארדואן. הוא גם ככה ב-14 במאי הוא כן הצליח לזכות ברוב בפרלמנט, אז הוא כבר, בוא נגיד, מתחיל את המשחק למחר 1-0 בעדו. כלומר, השיטה הטורקית דורשת הרמוניה בין בית הנשיא לפרלמנט, וברגע ש אחד משני אלה נשלטים על ידי גורם אחר, זה אומר מבוי סתום בתהליך קבלת ההחלטות. אז אם וכאשר אתה אזרח טורקי מן השורה ולא יכולת להחליט למי להצביע, אבל איכשהו עבורך המושג יציבות זה דבר מאוד חשוב, אז עליך בעצם להצביע ארדואן כדי שלא תידרדר. עד כדי כך, ואם יש אנשים שמעשו במנהיגות שלו, בדרך שלו? תראה, לפני 14 במאי, לפי הסקרים, כולם מספידו אותו, כמובן, חוץ ממני וכל מיני אנשים אחרים שהטילו ספק שהאם נוכל לשים קץ לעידן ארדואן אחרי 20 שנה. כן, שני עשורים, זה לא קל. הוא, הבן אדם הזה הפך למדינה עצמו. נכון? כפי שהמלך הצרפתי לואי פעם אמר, לטאס אמואה, ממש, הוא הפך את טורקיה למדינה שלו. לפי הסקרים אז, כולנו היינו אמורים להספיד אותו, אבל עובדה שאנשים ככל הנראה לא כל כך מבצעים עליו בקלות. הוא זכה ב-49.5%, כן, כמעט ה-50% שהיו דרושים לו. כן, כן. ואני מוכרח לציין, נכון שבכל מיני מדינות בעולם, כולל פה, אולי בצדק, מתייגים אותו כרודן. מבחינתו, 49.5 זה מתנה מאלוהים, אני חושב. כי כך הוא גם יכול להגיד, הנה, אני לא חוסני מוברק של מצרים שזוכה ב-99.9 של כל הקולות, או אני לא בשאר אל אסד מסוריה. אני דמוקרט, הנה הולכים לסיבוב שני, וכולם, על כולם לכבד את התוצאות, והוא מקבל מפה לגיטימציה ענקית. אתה יכול להעריך, דוקטור חי כהן ינרוג'ק, את הסיכוי ש ארדואן ישתנה לנו לטובה או לרעה אחרי הבחירות האלה, כשכנראה ייבחר? מה שאני יכול להגיד, הוא, אני חושב שישמור על הנרמול הנוכחי עם מדינת ישראל. אני רק רוצה להזכיר, הנרמול הזה לא נעשה בגלל עיניים היפות שלנו, אלא זה נעשה בגלל, או קו נטוי, בזכות הכוח הכספי של איחוד האמירויות וערב הסעודית, ששתי המדינות דרשו מטורקיה להתאים את המדיניות החוץ שלה לצורכי הרוח של הסכמי אברהם. נכון להיום, ארדואן לא מקבל אשראי מהארגון המטבע העולמי, אלא במקום זה הוא מקבל את כל הכספים שהוא צריך מהמפרץ. אז לכן, אם וכאשר הכלכלה הטורקית תמשיך להיות חלשה, אני לא חושב שיהיה פה איזושהי סיבה מוצדקת עבור ארדואן לשבור את כל הכלים עוד הפעם. משמעות הדבר, כל עוד הכלכלה הטורקית תהיה חלשה, אני חושב שארדואן לא ייגע ביחסים עם מדינת ישראל, אפילו אם תהיה פה איזושהי הסלמה. הדוגמה, רק לפני כשבועיים בערך, היה לנו פה מבצע מול רצועת עזה. למרות העובדה שיש לנו היום בחירות בטורקיה, ארדואן לא פתח את הפה, אלא משרד החוץ הטורקי, כדי לצאת מחובה, הוציא איזושהי הודעת מינוי נגד ישראל, אבל זהו, בהשוואה לעבר, היה הרבה יותר מתון. זה שמיים בארץ. אוקיי, דוקטור איתן חי כהן ינרוג'ק, תודה רבה לך, שבת שלום. שבת שלום, תודה רבה לכם.